בפרשת משפטים, שהיא מופיעה ישר לאחר מתן תורה, היא מתחילה במערכת של חוקים שבין אדם לחברו בפרט, ובין האדם לחברה בכלל. כך לאורך כל הפרשה כמעט. פרשת יתרו הסתיימה במזבח, איך בונים מזבח. וכאן נשאלת השאלה, למה לא המשיכה התורה בענייני בית המקדש, המשכן? אני מתחיל מיד לאחר פרשת משפטים. אלא מיד לאחר המעמד הנשגב של מתן תורה, לאחר בניית, מעשה בניית המזבח, ציווי, התורה מתחילה לטפל בענייני חולין, וייחוד בכל הפשעים למיניהם, מגניבה וגזלה, נזקים, ארבע אבות נזיקין, חבלות, עד רציחה. ואם נותן התורה כתב את פרשת משפטים במקום זה, משמע שזה מקושר וזה ללמד משהו בה, כפרשה הקודמת. יתר על כן, אם נתבונן, נראה דבר מאוד מעניין. יש בעולם הרבה הרבה אמונות, הרבה הרבה דתות, גם בעבר, גם בהווה. דתות אליליות שעובדים עץ ואבן, דתות שמאמינות בשיתוף, ואפילו אמונות ודתות שמאמינות בבורא אחד, מונותאיזם. אבל כל אותם דתות ואמונות כוללות מערכת של ציוויים והגדים שבין האדם לעבר נשוא אמונתם. יעבדו ככה, יעשו ככה, יתפללו ככה. אף דת ואמונה לא כוללת בתוכה מה יעשה האדם לעצמו, מה הוא יעשה לחברו, או מה לחברה. בכל הדתות זה נשאר להחלטה של בני אדם. הם בצורה כלשהי יחליטו מה לעשות. אם זה מלך, אם זה ממשל דמוקרטי, אין זה מעניינה של מה שקוראים הרליגיה, הדת. זה לא עניין דתי. זה עניין פרווה, נקרא לזה. כל אחד יעשה בהתאם למה שהוא רוצה. אבל תורת ישראל, להבדיל אלף אלפי הבדלות וקודש לחול, בדיוק הפוך. חלק גדול, גדול מאוד של התורה עוסק בתחום הזה. ולא זו בלבד, עוד לפני מתן תורה, שם שם לו חוק ומשפט במראה, ובא ברשי, מה שפרסו חז"ל מסכת סנהדרין, ששם קיבלו את המשפטים. עוד לפני אנוכי. ולא זו בלבד, במתן תורה, באותו מעמד גדול ונשגב, קיבלו את עשרת הדיברות, שש מתוכם בין אדם לחברו, רק ארבע בין אדם למקום. אבל לא דבר הוא. רואים שאצל הבורא יתברך צורת ההתנהגות של האדם היא לא פחות חשובה מאשר צורת אמונתו של האדם. הרמב"ן עמד על זה כאן בפירושו לפרשת משפטים, ישר בפסוק הראשון. ואילה המשפטים כנגד לא תחמוד. הרמב"ן מסביר שפרשת משפטים היא באה לבאר באופן מפורט את עשרת הדיברות, שזאת מערכת של עקרונות. וכאן זה מפורט לפי פרטים.
נשאלת השאלה, למה זה מתחיל מהסוף? ואלה המשפטים כנגד לא תחמוד. הלא זאת הדברה האחרונה. הייתה הפרשה צריכה להתחיל מהנוכי, לפרט פרטי האמונה, לא יהיה לך פרטי עבודה זרה, בסוף להגיע לכאן. זאת השאלה שמציג הרמב"ן. והתשובה שהוא עונה היא כך. כי אם לא ידע האדם משפט הבית או השדה, ושאר הממון, יחשב שהוא שלו ויחמדהו ויקחהו לעצמו. לפיכך אמרת, שים לפני משפטים ישרים, ינהיגו אותם ביניהם, ולא יחמדו מה שאינו שלהם מן הדין. כן, הדבר הראשון, אם אין לאדם מערכת חוקים מוחלטת, אם הוא לא יודע, אם הוא לא למד, הוא ייקח מן דברים שאינם שלו. מפני שעל פי הגיונו וסברתו ומאוויה ליבו, זה שלו. וכן אמרו במדרש רבה, כל התורה כולה תלויה במשפט. לכן נתן הקדוש ברוך הוא דינים אחרי עשרת הדיברות. ורק אחר כך אומר הרמב"ן יפרש מה זה עבודת אלילי וכדומה וכדומה. אתם שומעים מזה ביטוי. הכל תלוי בזה. אומר המדרש רבה, כל התורה כולה תלויה במשפט. זה לא עוד משהו. כל התורה כולה תלויה בזה. ככה כותב כאן הרמב"ן. ואם נסתכל בגיסו, בפירוש של גיסו של הרמב"ן, רבינו יונה מגירונדי, רבינו יונה החסיד מגירונדי, ככה קוראים לו כל הראשונים. הוא גיסו של הרמב"ן. לפירושו לפרקי אבות, במשנה הראשונה, ששם נאמר שאנשי כנסת הגדולה אמרו, הבו מתונים בדין. מה זה? מסביר רבינו יונה כך. הטעם על שאמרו הבו מתונים בדין כדי להזהיר יותר על הדינים משאר הוראות, שהן עיקר גדול בידיעת הבורא יתברך. אתם שומעים? ידיעת הדינים הוא לא אומר זה ביושר, בהגינות, בחברה, במוסר. אין עיקר גדול בידיעת הבורא יתברך. להזהיר על הדינים. כמו שאמר ירמיהו הנביא עליו השלום, ירמיהו פרק ט', השכל וידע אותי כי אני השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ, כי מלך חפצי נום השם. מי זה אני כביכול, ונסביר הדברים בהמשך, מי זה אני כביכול, אומר הבורא יתברך? כי אני השם, מי אני? אומר לך. עושה חסד, משפט וצדקה בארץ. זה אני כביכול. ואת זה אני רוצה שגם אתה תעשה. כי בי לחפשתי נאום השם. זה אני רוצה שתעשה. שואל רבינו יונה, איך ישכיל אדם לדעת את השם והוא דבר הנמנע? מה ברור שבאדם יבין את הבורא יתברך? הרי לית מחשבה תפיסה בכלל. אך, מסביר רבינו עונה הפשט בנביא, בזאת ידענו לעשות דין ומשפט, כי השם עושה את אלה, וזהו שנאמר שם, דן דין אני ואביון אז טוב, הלא היא ידעת אותי, נאום השם. שוב בנביא ירמיהו, מסביר ירמיהו, מה זה דעת אותי? יכול באדם להבין את אלוקים, נו באמת. הלא המלאכים לא ישיגו, היה מקום כבודו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע אם אתה רוצה לדעת אותי? דון, דין אני ואביון, אז טוב, הלוא ידעת אותי, נאום השם. אם תדון את העניים, את האביונים, ביושר, לא תיתן מסו פנים לעשירים, לחזקים, לשתלטנים, לבעלי העניין, זה סימן שאתה יודע אותי. הוא כתיב במקום אחר, מיכה פרק ו', מה השם דורש ממך? כי אם עשות משפט, ואהבת חסד, ותנה לך את אלוקיך.
כי הדינים הם שורש גדול לתורה, ומהם נשתת העולם. אתם שומעים? על מה העולם עומד? על הדינים. על זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. כמו שכתוב במדרש שמות רבה, כתיב לפני עשרת הדברות, ושפטו את העם בכל עת. תחילת פרשת יתרו, ושפטו את העם בכל עת. הוא כתיב לאחר עשרת הדברות, ואלה המשפטים. ובאמצע עשרת הדברות, מה המשמעות? אומר המדרש, ביטוי חריף, ביטוי חריף מאוד. משל למטרוניתה שהייתה הולכת בדרך ועבדיה הולכים לפניה ולאחריה חגורים בכלי זיים. ליווי, הבטחה. עשרת הדברות, אנוכי השם אלוקיך, זה כביכול המטרוניתה. מלך מלכי המלכים. מי אבל השומר, המאבטחים? כביכול המלך פגיע. תוכלו לראות מה קורה כשנוסע כאן ראש ממשלה. ותזכרו מה היה לפני שבועיים שבא כאן בוש. מוציא מדינה הייתה בסגר. שאף אחד לא יכול להתקרב אליו. השומרים. הדינים, אומר המדרש, זה הכלי זין חגורים לפניה ואחריה. זה הנשק. בלי הדינים, בלי המשפטים, כביכול המלך לא חסין. לפני זה משפט, אחרי זה משפט. בלי שבני אדם ישמרו את היושר, את ההגינות, את המשפט, גם אין אמונה. אין אמונה. לכן לפני עשרת הדברות, במערכת של משפט, אומר רבינו יונה. אחרי עשרת הדברות, אלה המשפטים. זו ההגנה כביכול. אנחנו רואים מכאן יסוד גדול. מסביר רבינו יונה כדרכו, כדרכם של ראשונים בקצרה, אשר מילה בסלע. אמרו לדעת הבורא יתברך. למשה אמר, רק אני יוכלו יראה אני האדם וחי. עוד אין אינה דרכיך, מה? הרי אינה כבודך, מה? אלא, אומר רבינו, זו ידיעת הבורא יתברך. זו ידיעת הבורא יתברך, ההתנהגות באותו אורח שהבורא יתברך. מתנהג, בדין ובמשפט, בצדק וביושר. זו ההתחברות. ולפי זה מבואר הרמב"ן. למה התורה התחילה מלא תחמוד לבאר, ולא מאנוכי? כשהתורה התחילה לפרט פרשת משפטים, אומר הרמב"ן התחילה מלא תחמוד. למה לא מאנוכי? התשובה היא, כשמופיע מלך, את מי רואים קודם? את המשמר. זה שומרים. אחר כך רואים את המלך. קודם רואים את כל השערה של הליווי. ולאחריו את כל השערה של ההבטחה. הכל. הוא באמצע. זה העיקר. הדרך של האדם להגיע להבנת הבורא יתברך היא מתחילה והיא מסתיימת בצדק ובמשפט וביושר. היא מתחילה פירושו מה האדם צריך לעשות, צעדים הראשונים, אלה המשפטים. אז הוא יכול להגיע לדרגות יותר נישאות ונראה עוד מעט. אבל גם אז, גם באותן דרגות נישאות, ההקפדה הנדרשת ממנו היא עוד יותר גדולה. וראינו את דבריו של הגר"א, שמה שנחשב אצל אדם פשוט לפנים משורת הדין בירא גרא במשלה, אצל הצדיק זה דין. דין האחי, אין, דין האחי. אך זה? בשבילך ושכמותך אמר לו זה דין האחי. כי אצל אנשי המעלה זה הדין. זה מדורק. זה לאחריה.
ואפשר להעמיק כאן עוד יותר. יש בספרים הקדושים שאלה. איך בכלל יכול להיות קשר בין האדם לבין הבורא? הלא הקדוש בחול את מחשבה תפיסה בכלל, כמו שכותב הרמב״ם ב-13 עיקרים, לא ישיגו משיגי הגוף. ומאידך התורה כותבת לדבקה בו, והלכת בדרכיו. איך זה? כל המלאכים שואלים איה מקום כבודו. איה מקום כבודו שואלים המלאכים הגדולים ביותר. והאדם, אותו יצור נחות, יסודו באפר, וסופו לאפר, ונפשו יביא לחמו, קרר עשה נשבר, הוא זה שיכול להתקשר עם הקדוש ברוך הוא. איך זה? איך זה יכול להיות? שאלה גדולה. זה נידון בהרחבה בהרבה ספרים. הספר זר הקודש של הצדיק מרופשיץ, הוא כותב כך. הנה אנו אומרים בכל הברכות, ברוך אתה השם. כביכול לנוכח פני השם, אף שלט מחשבה תפיסה בכלל. אתה זה דבר שאני רואה. זה מישהו שאני רואה, אתה. אם אני לא רואה, אומרים הוא. בכלל, לאדם מכובד, אפילו כשאתה מסתכל עליו, אתה אומר כבודו. למלך, גם היום, כבוד נשיא המדינה, חוד מלכותו, גם היום זה ככה מדברים, אפילו היום, בעולם היותר פתוח. אפילו שהוא מולך, הוא כאילו לא מולך, כי אתה אומר, אתה מייצג משהו, עוד מלכותו, כבוד הנשיא, אם כן הבורא יתברך, אתה לא רואה, ואתה לא יודע, ואתה לא מבין, אז מה זה אתה? מכל מקום, נתן לנו יתברך רשות לברכו ולהתפלל אליו בלשון זה, אף שנסתר מאוד משיגו כנת. הוא נתן לנו תרשות, וזאת למה? כי בנים אתם לשם אלוקיכם. בן קורא לאבא שלו המלך אבא, אומר לו אתה, הוא לא אומר לו עוד מלכותך, הוא לא אומר לו כבודו, הוא בן. נתן לנו. אבל זה עוד לא מוסיף לנו שום דבר בהבנה. אלא הפירוש הוא זה. באמת מחמת עצמותו יתברך, כמו שעריך בספר נפש החיים, אין לאף אחד ולא יהיה לאף אחד ולא ייתכן שיהיה, כמו שאומרים בסוף. כל אדון בשבת הוא. אלא מה? הקדוש ברוך הוא נגלה מצד פעולותיו. מעני רחום, אף אתה רחום, מעני חנון, אף אתה חנון. זאת אלה פעולות. לכן מבואר בספרים השמות של הקדוש ברוך הוא כביכול, הם צורות הנהגה. אפילו השם המפורש שאותו ניתן להגות, אותו בשום אופן לא אומרים, גם הוא לא חז ושלום בעצמותו ביר ברכו בנפש החיים. כל מה שאנחנו יודעים ורואים זה הנהגות. הנהגות שכך הקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם. ואני ממשיך לצטט, לכן מצינו בספרים הקדושים שעלה ברצונו הפשוט, שלכאורה תמוע איך יכולים להבין מחשבתו יתברך ורצונו כביכול. מה אנחנו יודעים כשהוא רצה את זה, ורצה את זה, והתכוון לזה? ולמי תדמיוני? אני לא כבר אמר, הנביא לא מחשבותיי, מחשבותיכם. ולמי תדמיוני ושווה? מה פרוש כל הזמן מדברים? עלה ברצונו. אנחנו יודעים מה רצונו? מה לתבן, טבח, מה?
אפילו מחשבת בשר ודם אי אפשר להשיג. אני לא יודע מה אתה חושב, אני לא יודע מה הוא חושב, אני לא יודע מה אתה רוצה, אני לא יודע מה הוא רוצה, איך אני יודע? אם אתה אומר לי, מי עובד יודע שאתה אומר אמת? אז אני לא יודע מה אתה רוצה ולא מה הוא רוצה, ואנחנו מתיימרים לדעת מה רצון השם באמת. רק העניין הוא שעל ידי פעולותיו ומעשיו התברך שהכל נשתלשל מדרגה למדרגה ומעילה לעלול אלף אלפי פעמים עד שנתגשם בעולם הזה הגשמי, שנתלבשו אורות עליונים, מצד בחינה זו יכולים בני אדם להשיג דעת עליון כביכול רצונו התברך שלו. פירוש הוא זה. אנחנו רואים תכלס, משל למה הדבר דומה. אני רואה נגר מביא עצים לנגריה. אני יודע שמה מביא אותם. קודם כל, שהוא הביא עצים, אני כבר יודע שהוא נגר. בדרך כלל גם לא ידעתי אם הוא נגר, או סנדלר, או מסגר. ראיתי אותו מביא לעסק שלו עצים, כנראה שהוא נגר. מה הוא יעשה עם, עם העצים? אולי הוא יחסן אותם לאלף שנים הבאות. אני יודע, הוא יעשה עם העצים? אולי הוא יבנה לעצמו קירות, בידור, לא יודע מה. אולי ימחור אותם? אחר כך ראיתי, הוא מתחיל לחתוך. נו, הוא כבר לא מוכר אותם. אולי חתוכים? בסוף ראיתי, הוא יצא שולחן. אז הבנתי שהוא הביא את העצים, סוף מעשה מחשבה תחילה לעשות שולחן. זאת אומרת, הפעולות שלו לימדו אותי מה הוא חשב, מה הוא רצה. הפעולות. המעשים שלו. אז אני מבין שהוא הביא עצים מכיוון שהוא רצה לעשות שולחן. איך אני יודע? העובדה שהוא עשה. זה הפירוש. מה אני רחום, מה ואתה רחום? מה שאנחנו מדברים על רצונו התברך שברא את העולם כדי לטיב לברואב, כי אני רואה את זה. פותח את ידיך, משביע לכל חי רצון. זה אנו מפרנס לכולם. אמיר לעולם כולו בטובו, בחן, ברסד וברחמים, לסוף. סימן שזה רצונו. מעמיד את העולם על הדין ועל המשפט ועל היושר, מלך במשפט יעמיד ארץ. זה הגילוי. זאת אומרת, אותו רצון עבר מה שנקרא אלפי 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 תהליכים עד להתגשמות, עד להוצאה לפועל. עד למציאות של בשר ודם, וסוסים, וחיות, ועצים, ובני אדם, וכל הכרוך בזה. ואותו סוף מעשה, אצל הנגר ראית שולחן. ברור אתה רואה את זה. אני מילא לחזור לדברי רבי יונה, לדברי הרמב"ן. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא אומר לך מה אני רוצה. אני בראתי את כל העולם עם חוקיות. אז באותה חוקיות, חתול אוכל עכבר, זה האוכל שלו. חתול לא מתקיף עכבר. אוכל אותו. לא שיש לו אותו סכסוך. חתול לא אוכל חתול. וכדומה. כל אחד קיבל את החוקיות שלו. והוא לא סוטה ממנה. אבל אתה אדם, נתתי לך אפשרות לעשות מה שאתה רוצה, אבל תדע לך מה אני רוצה שתעשה. זה הגילוי. קיבל וחפצתי. אני רוצה שתעשה יושר, דין, משפט, צדקה, בל וחפצתי. אני מבין להפירוש הזה. ברגע שאתה עושה את זה, אתה לא רק מגשים את רצון הבורא, אתה למעשה מתנהג כמו הבורא. אתה מתנהג כמו. אם אתה מתנהג כמו, אתה מתחבר אליו. זה פירוש שווה דומה לו. מהו אוף אתה? זה הפירוש אתה, ברוך אתה. זה הקשר שלנו אליו. למלאכים זה לא ניתן. זאת למה? כי המלאך הוא מתוכנת, כמו כל הבריאה כולה, הוא מתוכנת.
הוא נפעל, הוא לא פועל. לכן רק האדם נקרא צלם אלוקים. והצלם אלוקים מתבטא שהוא באמת יפעל כמו בורא יתברך כביכול. ומה בורא יתברך? הוא רואה כאן בפלנטה הזאת, במערכת הזאת, בסיטואציה הזאת, כך הוא פועל. ורמב״ם, בסוף הספר הגדול והכבד, מורה נבוכים, מסביר כך, ששלמות האדם בנויה מארבע חלקים. הוא מביא את זה בשם הפילוסופים, והוא כותב, המין השלישי, כלומר את החלק השלישי מתוך הארבע, הוא שלמות באדם עצמו יותר מן השני, והיא שלמות המעלות המידתיות, והיא שיהיו מידות אותו האדם בתכלית מעלתם ורוב המצוות, אינן אלא להשגת המין הזה מן השלמות. הוא ביאר בעריכות, שהרצון של הבורא יתברך, שהמידות, התכונות, כוחות הנפש יהיו שלמות. שלמות זה נשלטות. נשלטות פירושו הגה יציב. נשלטות ושלמות פירושו על פי רצון השם, על פי התכלית. ורוב המצוות שישנן, אין אמצעי להביא את האדם לזה. אין תרגולת. אינה מטרה כשל עצמה. ואז, עד כמה זה חשוב, אנחנו יכולים לראות, שבזה הרמב״ם גמר את הספר. זה מה שנקרא המשפט המסכם, הטוטל. וכך הוא כותב בסוף הספר שלו. הוא ספר כבד וחשוב מאוד. בנביא ירמיהו כתוב, כי אם בזאת תתעלל המתעלל, השכל ויודע אותי. כי אני השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ, כי באלה חפצתי נאום השם. מתחיל הרמב״ם, בסוף הספר. והואיל והזכרנו פסוק זה ונפלאות שנכללו בו, והזכרנו דברי חכמים זיכרונם לברכה עליו, נשלים מה שנכלל בו, והוא, שלא יסתפק בפסוק זה בביור הנעלה שבתכליות שהיא השגתו יתברך בלבד. הרמב״ם הרי ידוע והוא מעריך בזה שאדם הוא יצור אינטלקטואלי. וצריך האדם לחתור להבין בשכלו יותר ויותר ויותר. כל החיים. וכל השאר הבל הבלים. ואותם אדם ש... נוטים אחרי התאוות והיצרים, הרמב״ם ממשיל אותם לבהמות. ואותם אנשים שחיים ביערות שם, באפריקה או איפה, ושלא מעניין אותם שום דבר מן השכל המופשט, אומר הרמב״ם, הם והקוף אצלי אחד. הם יותר גבוהים שכבה אחד, אבל זה תחום ההתעניינות, לאכול, לשתות, קיום. אם האדם כל עניינו זה רק איך לשרוד, איך להתקיים, מה בינו לבין החיה? מותר האדם מן הבהמה עין? אם כן, התכלית של האדם היא הדעת, לכן נברא לו שכל כל כך גדול, נשמה כל כך גבוה. לכאורה בזה שגמור את הפסוק. כי אם בזאת יתעלל המתעלל, השכל ויודע אותי, כי אני השם. אם כן הגענו לתכלית, להבין מי אתה, מה אתה, איפה, מה אם באת, לאן אתה הולך, כל הדברים הכי הכי נפלאים, עד אינסוף. כאילו הייתה זו מטרה, היה אומר כי אם בזאת יתעלל המתעלל, השכל ויודע אותי, ויפסיק הדיבור. או היה אומר, השכל ויודע אותי, כי אני אחד. הגעת כבר להבנה הכי גבוהה שיכולה להיות. או היה אומר, כי אין לי תמונה, או כי אין כמוני, וכל קיוצא באלה. לא, לא. אלא אמר, כי ההתפארות היא בהשגתי ובידיעת תואריי, כלומר מעשיו, כי אין מה שביארנו באומרו, עודי נדרכך. אצל משה,
הוא ביאר לנו בפסוק זה, כי אותם המעשים אשר חובה לדעת אותם ולהתדמות בהם הם חסד, משפט וצדקה. זה אתה צריך לדעת. קודם כל השכלת יסוד. תוכנית חובה. חסד, צדקה, משפט. זה א', משפט, אל תיקח את מה שלא שלך. צדקה, כמו שדיברנו במי שלהם ביור הגרס, זה מה שמגיע לתת לשני. חסד, גם מה שלא מגיע. זה א', ב'. ויוסיף עניין אחר חשוב, ואומרו בארץ. מה פירוש המילה הזאת? כי אני השם עושה חסד משפט וצדקה בארץ. כי בלך חפת תירו בשם, מה זה בארץ? לא אין מילה מיותרת בנביא. מסביר הרמב״ם. אשר זהו ציר התורה, אתם שומעים? ציר התורה. ציר זה הדבר המרכזי, עליו הכל עובד. הציר של הגלגל זה הקיום שלו, אין ציר נפל הגלגל, אף הגלגל, ציר. ולא כדמיון המתפרצים אשר דימו, כי השגחתו התעלה נסתיימה אצל גלגל הירח, שהארץ וכל אשר בעזובים, כמו שאומר הנביא יחזקאל, עזב השם את הארץ. והתבהר הדבר באריכות ברמב"ן בסוף פרשת בו. יש אלוקים, הוא ברא את הכל, אבל השאיר כאן לתחרות חופשית. מאבק כוחות, מאבק הישרדות, מה שנקרא בדרוויניזם מלחמת קיום. מה אכפת לו? לא. לא כי דמיון המתפרצים אשר דמו כי השגחתו התעלה נסתיימה אצל גלגל הירח, ושהארץ וכל אשר בה עזובים, עזב השם את הארץ. אלא כמו שביאר לנו על ידי אדון החכמים בספר שמות, כי להשם הארץ, למען תדע, כי להשם הארץ, הקדוש ברוך הוא מכה את פרעה, שתדעו שיש דין ויש דיין. אמר כי השגתו גם בארץ כראוי לה, כמו שמשגיח בשמיים כראוי. בשמיים אתה רואה שהעסק עובד טוב. שם אין לאף אחד שאלה הצדיק ורע לו, רשע וטוב לו. רואים שכוכב קטן, זה כוכב גדול, גלקסיה קטנה, גדולה. כולם סודרים. אין שום סטייה, כולם בערכים מתמטיים מוחלטים. שם אתה רואה שאני מנהל טוב את העסק. שם ירק קדוש ברוך הוא, אתה יודע שבשמיים הכל מסודר. אז תדע לך שבארץ זה לא פחות מסודר. אתה לא מבין, נו, מה אפשר לעשות? גם שם אתה לא מבין. לא רק בשמיים. אותם אנשים, פילוסופים, בשמיים מוכרחים להודות, נו, מה, ולא יכול להיות שככה הכל יישא... ושום התנגשות לא תהיה בלי רמזורים, בלי שוטרי תנועה, והכל עובד. השמיים צמחים כבוד קל. אבל בארץ, אתה רואה, זה הורג את זה, זה מרבית לזה, זה גונב את זה, זה לא לפי כבודו של הקדוש ברוך הוא להתערב בין כמה נמלים. מה אנחנו? פחות מנמלים. אז אנחנו כאן, לא. לא, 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 לא אומר הנביא. אל תטעה. בארץ אני. כמו שמשגיח בשמיים ככה הביאו אומרו כי אני השם עושה חסד נשפט וצדקה בארץ. זה קודם כל קביעת מצב. מי אני ומה אני כביכול ברמת ההבנה שלך. אחרי כן השלים את העניין ואמר קיבל חפצתי נאום השם. מה זה קיבל חפצתי? ברור שאם עושה את זה אז הוא חפץ. הרישה של הפסוק כבר אמרה את הכל. כי אני השם עושה חסד משפט וצדקה בארץ. אם אני עושה, ברור שחפצתי. מה זה קיבל לחפצתי? מסביר הרמב״ם, רוצה לומר מטרתי, מכם, חסד וצדקה עושה בארץ. שמה עשיתי אתכם, מה? מה עשיתי אתכם? תעשו מה שאתם רוצים? טעות. אני מודיע לכם, שאני עושה את זה, ואני רוצה שגם אתם תעשו, מטרתי. כדרך שביארנו ב-13 מידות, שאנחנו צועקים, שם, רחום וחנון, ערך אפיים, מה אנחנו צועקים, מה הוא עושה? הוא יודע טוב מה הוא עושה. שהמטרה לדמות בהם, שואל הליכותינו, וככה מבואר בספרים בשם רבנו סעדיה גאון, לא סתם.
שכתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא הורה למשה 13 מידות. ואמר לו, בכל צרה וצרה שתהיה, ככה כתוב, שאתם תעשו את 13 המידות ומיד תיוושעו. לא כתוב תגידו, תעשו. תעשו פירושו תנהגו, רחום וחנון, חפיים, מיד תיוושעו. זה פירושו והלכת בדרכיו. עכשיו, זה ממש הסיכום של הספר. אתם רואים, השורות האחרונות של הספר, אז תבינו מה העיקר כאן. נמצא, כי התכלית אשר הזכיר בפסוק זה היא שהוא באר, כי שלמות האדם אשר בא יתפאר באמת. הוא הקדים בפסוק הראשון שלו קראנו, הוא ביאר אותו לבנם הראשון, לא כסף, לא עשיר בעושרו, לא הגיבור בגבורתו, לא החכם בחוכמתו, מה יש לך להתפאר? כי התכלית אשר הזכיר בפסוק זה היא שהוא באר, כי שלמות האדם אשר בא יתפאר באמת, עם מי שהגיע להשגתו יתעלה כפי יכולתו. זה השגה שכלית, בשביל נבראת עם דעת. וידע השגחתו על ברואיו בהימצאם והדנקתם איכתי. ברם, והיו הליכות אותו אדם, אחר אותה השגה מתכוון בהם תמיד, חסד דקה ומשפט, להידמות במעצב יתעלה לדרך שביארנו כמה פעמים, אמר זה. לא שיהיה פילוסוף ויודע ומבין, אבל הוא עושה משהו אחר. בזה אין לך מה להתעלל, יש לך מה להתבייש, ועודך. הרבה יותר מאותו אדם שלא מבין. אז כן, נמל. אותו שלא מבין, אין מה לשבח, אבל גם אין כל כך הרבה מה לגנות, לא מבין. כמה שאתה מבין יותר את הנהגת הבורא ואת רצונו, ואתה לא מיישם את זה, ממה אתה מתפאר? רגע, שאתה חכם גדול? מה? מה? ככה ברא אותך חכם, גיבור ועשיר, מה? זה מה שנראה לי להניח במאמר זה, מה שראיתי שהוא מועיל מאוד לכמותך, לכמוך. ואיני מאחל לך בית ההתבוננות המעמיקה שתסיק כל עניין שכללתי בו בעזרת השם יתברך. והוא יזכנו וכל ישראל חברים למה שהבטיחנו בו, אז תפקחנה ימי עברים ואוזני חרסים תפתחנה, עם הולכים בחושך, ראו אור גדול לשפי בארץ, סלמי וטוב. אמרת. כן, לסיכום. אז גם הרמב״ם מסביר כאן בעריכות, שהמשפט והדין והצדק והיושר הוא התכלית הנרצית. כי גם הצדקה והחסד הם תחת מסגרת המשפט. זה החשוב כאן. חסד שהוא לא על פי המשפט הוא לא חסד. צדקה שהיא לא על פי המשפט היא לא צדקה. ואולי עוד נספיק לראות את דבריו של החזון איש שביאר הדבר בעריכות ובעומק. המשפט הוא המטריה. וממנו מסתעפים הצדקה והחסד. אבל המשפט הוא הישרות. גם צדקה צריך להיות מתוך ישרות. גם חסד מתוך ישרות. וישרות היא רצון השם. עכשיו נבין דבר חשוב. דבר חשוב בו. כבר התבטא הרמב"ן, כל הקדוש וחברו חרב ממנו. כמה דבר הוא יותר קדוש, הוא נתון להתקפות של עשית רחה. אם אתם תראו במלחמה, שמפציצים של האויב יורדים על מקום מסוים, בום, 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 גל אחר גל, סימן ששם יש משהו חשוב, או מסכן תחמושת, או מפקדה ראשית, זהו. תראו את המקום הרוס אחר כך לגמרי. אבל זה יעד חשוב. כל הקדוש מחברו חרב ממנו. זית רחה נלחם על זה יותר חזק. אנחנו מכירים לצערנו הרבה אנשים שבמצוות באדם למקום הם טובים, טובים מאוד, צדיקים וחסידים,
במצוות בין אדם לחברו, לא, לא. במידות שלהם, מושחתים מאוד. למה זה? התשובה, כי את זה היצר הרע מתקיף יותר מהכל. בגלל שזאת התכלית. אז הוא מוכן לוותר לך קצת, תעשה מצוות בנדן למקום. אבל הוא יפיל את כל התחמושת שלו בתחום ההוא. ואת זה מצאתי בדבריו של החתם סופר, זכרונו לברכה, בדרשות. חתם סופר שהיה רבן של ישראל, כותב ככה, בדרשות. יגעתי, חז"ל אמרו במסכת מגילה דבב, יגעתי ולא מצאתי, אל תאמין. זאת אומרת שאם באדם מתייגע, הוא ידע. אין ספק. לא חשוב כמה שכל הוא נולד, כמה IQ קיבל, לא חשוב כמה בריאות היה לו, באמת לא חשוב בכלל. דיברנו על זה הרבה פעמים. אבתי וגר, גדול החכמים, היה מטבעו, מילדותו, ממש מאוד מאוד חלוס. מאוד מאוד חלוס. וכל שנה מגלים עוד כתבי יד. ואתם רואים עכשיו, אין שורה בגמרא שיכולו לומדים שיש לרבתי וגר מה להגיד. אוי אומן. ועד היום ידוע, שאתה יכול קצות, לדקח לפעמים. דוק, אבל כבגר שהוא בונה בעניין זה פלדה. אבל הוא לא הרשה לכתוב על המצבה שלו שום תוארים, כלום. גדול הענבים היה, חוץ מתואר אחד. הוא הרשה לכתוב על המצבה שמי יום עומדה על דעתו, מי ילדתו, הוא למד תורה מתוך יסורים. אתם שמים? הוא יענו מצווה. לא, אולי לא, הרמב"ם אומר, אחד בעל איסורים גם מצווה. למד תורה מתוך איסורים, ותראו לאיפה הוא הגיע. החזוני זכרונו לברכה, מי ילדותו? הוא כותב באיגרת, הוא מדוכה באיסורים מי ילדותו. הוא כבר מדוכה, כל הגוף היה מדוכה. ותראו לאיפה הוא הגיע. למה כתוב? יגעתי ולא מצאתי על תאמין. אין השם ייתן חוכמה, מפיו דעת ותבונה, זה נגע אחרת. אבל אומרת הגמרא, במילי דעל מעשיית הימין שמעיה. אבל בדברים אחרים בעולם, אין דגעתי ומצאתי, הרבה אנשים יגיעים להיות מיליונרים, לא מיליונרים. הרבה אנשים רוצים להיות ראש ממשלה, והם לא ראש ממשלה. זה מאמר מפורסם. שם בא חתם סופר ועושה פשט. פשט. לפי עניות דעתי, אין במילי דעלמא הכוונה להצליח בסחורה. אין לפשט אחר לגמרי. על פי מה דכתיב ועשית ישר והטוב בעיני השם. בדברים פרק ו', משה רבינו מצווה את עם ישראל ועשית הישר והטוב בעיני השם. כותב הרמב"ן שם, כך מצטט החתם סופר, אחר שציווה לעשות לשמור את כל חוקיו ומצוותיו אשר ציווה יתברך, הוסיף עוד מצוות עשה לעשות הישר והטוב. כבר כתוב הכל, לא תגנוב, לא תשקר, לא תרמה, מה זה ועשית הישר והטוב? שהוא הפשר לפני משורת הדין, כך למדו חז"ל בגמרא, לפני משורת הדין. ואומנם מצינו צדיקים ואנשי מעשה המוסרים נפשם על דקדוק קל האמור עם הספר, כל ספר, כל הלכה, כל דקדוק קל מוסרים נפשם, אבל ממה שבינם לחברו מורים את הערה. לאו כל אדם זוכה להעביר על מידותיו, וכן אמר יגעתי ומצאתי אל תאמין, כי כל מי יגיע לעבודת השם ימצא מקום להשם. אני מילי במילי דשמיה, בן אדם למקום. אבל מילי דאלמה רוצה לומר עבודת השם שהוא במילי דאלמה, בהנהגת המידות, בן אדם לחברו, סייעתא ומשמיה, לא כל אדם זוכה.
ולבוא אל המכוון אומר כי עשיית היושר והטוב איננו מצד קבלתנו התורה, אלא מצד בראנו אלוקינו להיות בני אדם ובני איש יחד, ושווי שלנו בדת אמת אחת, וצריכים שיהיה ממון חברך רביב עליך כשלך. זה הפירוש. זה מה שהתורה מתכוונת. עשית ישר והטוב בעיני השם. למה? כי זה ישר. לא כי זה ציווי. כי זה ישר, ואתה ישר, ואלוקים עשה את האדם ישר. מכאן זה צריך לנבוע. אז לכן יהיה ממון חברך חביב עליך כשלך. למה? כי זה היושר אומר. דלך סני לחבך לא תעביד את זה, אמר הלל לגוי. כי זה היושר אומר. אבל ממשיך החתם סופר. מה שצריך תפילה, הוא יהי רצון שנשמור חוקיך הנוגעים בענייני העולם הזה. כי זה לאו כל אדם יזכה. ועל ידי שמירתו נחיה ונראה ונירש תורה וברכה לשני מות המשיח בחלק ארץ ישראל ובעולם הבא בגן עדן. אתם שומעים? זה סייעתא דשמיא. זה יצר הרע הרבה יותר גדול. בדברים שבידן למקום. יגעתי ומצאתי, תאמין. אם תחפש את רוק טוב תמצא בסוף. לולב טוב תמצא בסוף. תפילין טובות תמצא בסוף. אבל התיקון של המידות צריך יגיעה. מלכות מזה סייעתא דשמיא. כי זה הרבה יותר קשה. יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, ולולא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. וחזון איש בספר אמונה וביטחון כותב ככה: לא ייתכן להישמר מגזל וחמאס בלי לימוד הלכות שבין אדם לחברו. ואין ספק שזה שלא למד ולא חקר לדעת אותו, הוא גוזל וחומס על כל שעל בלי משים. הוא לא יודע. ומה אתה לא יודע? שיגעת תלמוד עולה זדון. אם לא תלמד טוב חושן משפוט, אתה תהיה גנב וגזלן. והוא ממשיך במקום אחר בספר אמונה וביטחון. אז הם ודאי מכירים את הספר. קטן בכמות וגדול באיכות. מן המונחים הקיימים, כי תיקון המידות מתייחס לאלה המצוות שהם בין אדם לחברו. חובת היראה בשביל מצוות שבין אדם למקום יתברך. ומן המונח הזה קיימת הדעה כי בני אדם שלמים במצוות שבין אדם למקום יתברך, חסרים בתיקון המידות, והם רעים בין אדם לחברו. נו, אין בני אדם שלמים. לא, לא, אני לא מסכים לזה, ברוך הטובי. מפורש לא מסכים לזה. אמנם אין דעה זו קיימת באמת לחודר לפנימיות חזיון הזה. כך אומר בלשונו המליצית. אמנם, להיות יפגשו במלחמת המידות בדברים שבין אדם לחברו מצויה, והפגישה עם התנגדותם לתפילה וקריאה שמה כיוצא בהם אינה מצויה, ולבני אדם כי הוא חרד לחצאין, ויש בו מחיצה מפסקת במצוות למצוות. אבל האמת, שזה וזה אין בו. אלו לא יראת שמיים ולא בידן לחברו. אז רגע, אתה רואה שהמצווה הציצית, שופר, מזוזה, תפילין, מקווה, וואי, איך הוא מקפיד, איך הוא מדקדק. הוא עושה את זה, לא מתקיף אותו. כמו שאם אתם תבדקו ברשימת החללים בצבא, תמצאו שפקידים לא נפלו. אז מה נגיד, הם יותר גיבורים? נגיע למסקנה שאחיר הם אנשים חלשים, עובדה שיש הרבה פצועים והרבה הרוגים, והפקידים הם הכי חזקים, עובדה אף אחד לא נפגע. מה התשובה? לא תקיפו אותם. לא תקיפו אותם. הם יצאו למלחמה הקשה, עכשיו לא נפגעים. אלה שבו במשרד. אותו באדם שתראה אותו ככה, היצר לא מתקיף אותו, אז הוא גיבור. אין לו עירת שמיים, היצר יתקוף אותו שם, הוא ייפול אותו דבר. הוא ייפול. זה וזה אין בו. היצר הבן אדם למקום, אתה יודע מה? תביא תפילין, תביא זה, תעשה, לא נורא. לא נורא.
כאן הוא תוקף אותו, ישר הוא נופל. זה האמת, אין בו שום עבודת השם. דברים בוטים. והוא מביא כי אסמכתה את דבריו של רבי ישראל סלנטר, איגרתו מפורסמת. כל דבריו. אם ביסורי טרפות בשר בחלב שלטו עליו הרגליו, והוא נרתע עליהם, אין יצרון לגבר עליו. למה בן אדם שומר כשרות? כי אבא שלו שמר והוא שמר, זה הרגל שנעשה טבע. תביא לו איזה טרפה, הוא יקים, מה הוא לא יכול? אין יצרון. לעומת זה בדברים שבן אדם לחברו, בחלקות יעבור ולא יפחד. אף שחברו טובו לדין, יחבול תחבולות, להתחמק, לשמע, תחמן, רמות, תשטוס ראיות, בידוי, הכל. למה? שואל רב ישראל סלנטר, זה מביא כאן החזון איש. לא, לא תגזול חמור מלעבד טרפה, שאף יום הכיפורים, אני מחפר, בוא טסט. טרפה יום הכיפורים מחפר, לא תגזול לו, אז מה יותר חמור? וכל שעל פי הדין אין הדבר שלו, זה גזלה. גזלה זה לא שוט של בנק. ובכל זאת, לפי שאין ההרגל מתמיד בשמירת הדין, נפשו נדרת מקניין המקנה את אהבת המשפט ובחדתו. ודבריו זל, מסכם החזוני של דברי רבי ישראל סלנטר, דאבני אדם אשר גמול מעשיהם הטובים מחויבים לכבדם בשם יראים. אתה אומר, ירא שמיים, צדיק חסיד. נכשלים הם בהשתמטות מדי הדין שבה אדם לראו. עובדה. כאן האדם צריך לגבר הרגשות שלו. כלומר, נניח שאתה מרחם על בן אדם פלוני, אבל לפי הלכה הוא לא צודק. אתה צריך להצמד להלכה ולא לרגש. והוא נותן דוגמה. בא בן אדם מלמד, יש לו חיידר, לא בית ספר, יש לו שבעה, והוא מתחיל לבכות לך, יש לו אישה ושמונה ילדים את ערך חזון איש, ועכשיו מישהו יקים עוד בית ספר, עוד חדר, משיג את גבולו, משיג את פרנסתו, ואתה תגיע למסקנה שהוא באמת נרדף, והולכים לבד לו את המשרה ואת התפקיד ואת הכל, ואתה תילחם לטובתו. רגע, ההלכה אומרת שבכל דבר יש משיג גבול, חוץ מתלמוד תורה, קנאת סופרים תרבה חוכמה. אתה תעזור לאותו אדם ותילחם בזה החדש שפתח גן, חדר, תלמוד תורה, ישיבה. אתה יודע שאתה הופך את הנרדף לרודף ואת הרודף לנרדף. אבל אתה מבין אותו ומצטער, סליחה, אתה פועל לפי הרגש, לא לפי הצדק. כאן המבחן שלך. המשפט הוא שדיברנו, הוא קובע מהו צדק ומהו לא צדק, מהו חסד, מהו לא חסד. ואם לא שאיבדת את עצמך על המשפט, הכל הפקר. הכל. אלה המשפטים. לכן הפרורה פתחה מיד אחר עשרת הדברות באלה המשפטים. זה המשל הנפלא של המדרש. זה המשמר. זה המאבטח. אלה המאבטחים של המטרוניתה. האנוכי מוקף לפני זה במשפט ואחרי זה במשפט. כי אם אין משפט, כמו שאמר החזון איש, גם אין אנוכי. אבל בשביל תראה אותו מדקדק ועדן למקום, זה דמי. הוא פשוט לא מותקף שם. ואתה לא יודע מה הוא עושה בכלל במסתורים, כשאתה לא רואה מה הוא עושה. ואתה אינך יודע מה הוא יעשה מחר, כשהוא באמת יותקף. הוא יקרוס באותה מידה שהוא קורס עכשיו בבן אדם לחברו. אין שני בני אדם, אין שני מצוות, אלא המצוות שבאדם לחברו הן גדולות וקשות יותר. ומקוצר הזמן לא נמשיך יותר, תראו את דברי רבינו חיים ויטל, שהזכרנו כבר פעמים בשערי קדושה, ששם מבאר באמת לכן, הכעס והקנאה והשנאה והמידות, הן יותר חשובות ויותר קשות ויותר יסודיות מאשר כל המצוות. בגלל שהן היסודות של האדם, עליהם עובד הכל. זה מה שיבר הרמב״ם בסוף מורה נבוכים. המידות הן התכלית של האדם, וכל השאר זה כלים, וכל השאר זה אמצעים.